מזל טוב אמא, רוצה לברך אותך מרחוק, ביתך הקטנה, אילה נמצאת בארצות הברית. רוצה להגיד לך שאני גאה בך, הגשמת חלום שאני יכולה רק ללמוד מזה שאכן חלומות מתגשמים. הספר מקסים, נהניתי לקרוא אותו כל פעם פרק לפני השינה. הספר רציני ועמוק, אך גם שנון ומצחיק. קטעים היסטוריים, אך משולבים בתוך המציאות העכשווית לאותה תקופה. נהניתי לקרוא איך נבנית למציאות חדשה לצד מציאות ישנה. למדתי הרבה על ילדותך, וזו זכות לחוות ילדות כל כך עשירה ומעניינת, שנעה בין כמה יבשות. וזה מה שהפך את הדמויות למעניינות כל כך, והפך את הסיפור לכל כך מרתק. תצליחי עם הספר, תגעי בליבם של כמה שיותר קוראים, כי בשלי כבר נגעת. וזה אני מתכבד להזמין את ויקטוריה אדלר שרון להציג את עצמה. ערב טוב לכולם. אני בדרך כלל יכולה לדבר בחופשיות בלי להקריא. גם עכשיו אני לא מתכוונת להקריא, וגם לא מתכוונת, אתה רוצה לעמוד על ידי? בוא. וגם אני לא מתכוונת להאריך בדיבור, אבל אני רוצה באמת לדבר על נקודה מסוימת, והיא, לפני זה אני רוצה להגיד תודה לכולם, לכל אחד ואחד, כל אחד ואחד שכאן, נגע בדרך זו או אחרת בחיים שלי, ומי יותר ומי פחות, ושאלתי את עצמי שאלות שאנשים אוהבים לשאול, האם זה איזשהו סוג של סגירת מעגל? אני לא מאמינה בסגירת מעגלים, האמת, ואני מאמינה שהכל פתוח עד שסגור, עד שעוצמים את העיניים. מקורות ההשראה שלי זה הנושא שלי. בעצם התוכנית נבנתה על מקורות ההשראה שלי באיזשהו, באופן, ברמז. השיר ביידיש זה לא השיר שלי, זה לא שפה שדיברו אצלנו בבית. ברוסיה ההורים שלי דיברו רוסית, יידיש לא דיברו, ואני לא כל כך מחוברת ולא הבנתי אף מילה, אבל אני יודעת שמקור ההשראה שלי יידיש מייצגת, כי כל דבר שהוא אחר של אנשים שהיו ההורים שלי וכל הדור הזה וכל מה שהוא היה בגולה. לכן החלק הזה הוא אחד המקורות, השפה היידיש. אני רוצה לומר שאחד ממקורות ההשראה שלי הנוספים זה השתייכות. ואני שמעתי, וזה כתוב בעצם בספר השני שלי כבר, אמנם זה צוין בגיל צעיר ביומנים, אבל לא כל כך התייחסתי. דובר על זה שכוכב פלוטו צריך להוציא ממערכת הכוכבים. אני בתור ילדה היה אז דיונים, ואני מאוד מאוד הושפעתי ומאוד התרגשתי ולא הבנתי את זה. לאחרונה שמעתי שהוא הוצא. ואני הרגשתי ממש סימפתיה לכוכב. איך הוציאו אותו ועכשיו הוא לבד. אחד הדברים שהם מקורות ההשראה שלי זה לא טוב להיות כוכב לבדו. ולא טוב, על סדר המילים, לא טוב להיות אדם לבדו. אחד ממקורות ההשראה החשובים ביותר שלי זה רשת תמיכה. לפעמים זה חברים, לפעמים זה משפחה, תמיד משפחה, לפעמים זה חברים אלה או חברים אחרים. כמו שאתם מבינים, אני לא ילדה, והיו לי כל מיני חברים והרבה חברים. ואני חושבת שאדם שאין לו חברים, אני לא אגיד שהוא מסכן, אני לא מאמינה במילים, יש כמה מילים שבניגוד לאחרים אני לא מאמינה בהם, אבל הוא קשה לו יותר לעשות את המסע הזה, פשוט קשה. צריך את כל הכלים, את כל מה שיש לנו בשביל לעשות את המסע הזה של החיים. חברים זה אחד הכלים, אחד ממקורות ההשראה שלי. באמת הספר שלי זה לא פלא, כמו שחיה ציינה, זה היה מההתחלה. יושבת פה המורה פולה, ואני לא רואה אותה. הנה, הגברת הזאת, את יכולה לרגע לקום, את חייבת. הגברת הזאת, בת 93, אני חושבת שזה גיל שאפשר לגלות גיל, עד 120, והיו שנים שהיא לימדה פה המון תלמידים, וכולל אותי, נתנה הרבה פקודות. עכשיו אני נתתי לה פקודה. איך זה? זה ממש כיף. ומה שאני רוצה להגיד לגבי פולה, אני יודעת דבר אחד, וכתבתי על זה ביומנים, וזה מופיע בספר.
זה שהיא אמרה את זה. היא אמרה לאמא שלי שבאה לאספת הורים ואמרה לה, מה יהיה עם הילדה? היא לא לומדת. אז היא אמרה לה, גברת רוזה, אל תדאגי. הילדה שלך היא חברמנית וזה הכי חשוב בישראל. זה דברי המורה בשנות ה-60. אני לא יודעת אם היא התכוונה, היא יכולה גם להכחיש, אבל בשיחת טלפון היא לא זכרה ולא הכחישה. אז נקבל את זה, אבל זו אמת. כי אני כתבתי ביומן לא על מנת לגלות או לעשות רושם, ומי שכתב אי פעם יומן יודע, כך שקרוב לוודאי שזאת אמת. וככה היא אמרה, אמא שלי כמובן מאוד התרכזה ואמרה שזה בולשיט ובכלל אני צריכה ללמוד ומה זה חברים, וזה סיפור אחר וליום אחר, וכדאי שלא תבואו כי זה לא ייגמר. אחד, אבל בראש הרשימה, ועל זה אני רוצה לדבר, בראש רשימה של מקורות ההשראה שלי באמת, זה לידה ומוות. אני מאוד מחוברת לקו הזה שעובר בין לידה ומוות. כי שום דבר בעיניי זה לא דבר מובן מאליו. מי שמכיר אותי מקרוב יודע שבשבילי זה לא סיסמאות. אני קמה בבוקר ואומרת, לא רק חושבת, כשאנשים אומרים, איך זה קרה? אני לא מאמינה. אז אני רוצה להגיד בשקט, זה שלא קורה כלום, אני לא מאמינה. בדרך כלל הדברים הטובים זה לא מובן מאליו. וכשקורים דברים רעים, זה חלק מהחיים, ככה אני רואה את זה. וזה קשה לי, אני רוצה, הסחתי דעתי, וכנראה אמרתי משהו שלא התכוונתי. הביטוי, השם של הספר, דם כחול אדום, הוא לא נולד במקרה, אני חשבתי על זה הרבה עם זיו, זיו הוא הבן שלי, והוא גם סופר, ויום אחד ישרנו במרפסת בדקה ה-90, הספר כבר היה בהוצאת ספרים, כבר היה הכל. כאילו, היא אמרה לי, העורכת, תפסיקי לשנות, זהו, יותר רק לא משנה. ואמרת לה, זהו, זהו, כמו ילדה, רק זאת פעם אחרונה, זה השם. ואני עד עכשיו דבקה. השם מראה לי, והוא בעצם הספר שלי, דם כחול אדום, נכון שהוא מדבר על דוכסית ועל פשוטת טעם, כפשוטו, אבל בשבילי זה כמו מותג. כשאני אמרתי למישהי, עיתונאית או משהו, אמרתי לה, את יודעת, אני רוצה שהשם דם כחול אדום יהפוך למותג. ואני אסביר לך למה. היא אמרה לי, את לא חושבת שאת יומרנית או... זה יומרנות, לא יודעת, היא השתמשה איזו מילה מאוד מקצועית. אמרת לי, לא, אני לא חושבת. כי אני חושבת שכל בן אדם יכול להיות באותו רגע ממש, באותה שנייה ממש, גם נשגב וגם נלעג. זה בראש ובראשונה. כל שעה יכול להיות לנו מצב רוח שאנחנו או בטופ של החיים או בזבל. מדינות כנ"ל, יכולות להיות פה ככה וככה. בספר זה מופיע. גרמניה, אצל לוסיאנה ב-1800, הייתה מאוד טובה ליהודים. והיו המון משכילים, והיו אנשים שהצליחו. אני לא צריכה להגיד לכם איפה הייתה גרמניה, כששתי אחיות של אבא שלי, ולזכרם הספר, נורו ברחובות, אפילו לא בשואה. לא בשואה, לא מסודר. פשוט הלכו ברחוב, ומישהו חשב שהן לא ממש מתאימות להיות בתור יהודיות, ונערה בשתי, ירה בשתי נערות ברחוב, והם נפלו ברחוב כמו שאנחנו לא יורים בכלבים. אז גרמניה יכולה להיות בכל האופנים, וכנ"ל בני אדם. אני רוצה להביא כמה דוגמאות. תמיד כשאני שומעת בחדשות, תינוק נמצא בפח אשפה. אני אומרת, התחלה לא טובה. זה לא אומר שלא יכולים להיות לו חיים טובים. אבא שלי מת בגיל 84, פשוט הלך למיטה. לפני 4 שנים, עצם את העיניים, אמר לילה טוב ומת. אני מאוד אהבתי אותו, אני מאוד הייתי קשורה אליו. אני הדבר הראשון שראיתי שהוא מת, כי הגעתי הביתה, ואני אחות במקצועי הקודם. אני רוצה לדבר רק על הספרים. אמרתי, תודה לך אלוהים. תודה לך אלוהים שנתת לו למות בצורה כזאת, ולא לשכב בבית חולים ולא לסבול. אני לא רציתי שהוא ימות 84, למה צריך בן אדם למות? יכול לחיות עוד 10 שנים בטח, אף אחד לא רוצה למות. והוא היה בריא, נורמלי. ובכל זאת אמרתי תודה, כלומר, אבא שלי התחיל גרוע, התייתם מאמא שלו בגיל 7, אחר כך שואה, בלה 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 בלה, מת מצוין. ככה שזה לא ערובה, לא התחלה ולא סוף לשום דבר. עוד דוגמה שתמיד תמיד מסתובבת איתי זה הנסיכה דיאנה, שהספר שלי מדבר על, הרבה על בית המלכות באנגליה, וזה סיפור ארוך של החיים שלי, לא לכאן. הנסיכה דיאנה
נולדה עם כפית זהב בפה, ולא מתה עם כל כך הרבה כפיות. התרסקה בכבישים. והדבר האחרון שאני רוצה, ואתם רואים אותי עכשיו, זה רגע נשגב. אני מרגישה בטופ של העולם. מחר אני מבטיחה לכם, בשעות בין הארבעים אחרי הצהריים, אני אחשוב, וואו, מה בכלל היה שם? ולמה כתבתי? וזה לא בסדר, ועצוב לי וכאלה. וככה זה, כמו בבנדה. ובעצם דם כחול אדום, זה מה שאני מאמינה. כל אורך הדרך, הספר הוא מלא רמזים, אני חייבת להגיד. הוא על פניו אולי נראה פשוט, אבל אני... היום היינו במסעדה, אני וניסים, והקראתי לו התחלה של פרק של לוסיאנה בת 19. אני גם יותר אוהבת את לוסיאנה מ-1800 ויותר מחוברת אליה, למרות שלוסי זה על החיים שלי. אבל זה, יש פה המון פסיכולוגים, תאמינו לי, אני יודעת, ואני לא רוצה שיקשיבו עכשיו, ואני לא יודעת למה. ככה זה. ומה שאני רוצה להגיד, יש שם שורה שנכתבה בהקשר אחר על לוסיאנה, שהיא במצב מסוים. היא נכתבה שם ביום שאני עברתי ניתוח קטרקטה ולא יכולתי לראות ממטר. תוך חודש התעברו לי שני עיניים וכתבתי תוך כדי זה את הספר. השחרתי את המסך כדי שאני אראה את האותיות. אז השורה שם נכתבה בקשר לעניין אחר, על המצב שאני הרגשתי שאני לא רואה כלום. אני לא כתבתי על לוסיאנה שהיא לא רואה, אלא מצב אחר. מה שאני אומרת שכל דבר בעצם יכול להיות שייך לכל דבר. כאב הוא יכול להיות כאב, ולא משנה מה הוא כואב. ועוד מקור השראה נוסף שעובר זה המעבר בין ילדות ובגרות ואיך אנחנו מגבשים זהות. המקור נוסף החשוב ביותר בעצם של הספר התחיל זה כתיבת יומן. אני מאמינה שזה דבר מיוחד במינו לכתוב יומן. אני חושבת שזה כלי תרפויטי